שלום לכם, אנחנו בישיבת כתבים עם הרב דוקטור מיכאל לייטמן, שלום לרב. שלום לכולכם. ואנחנו נמצאים ביום השמיני למלחמה במרכז אירופה, כבר מעל שבוע שרוסיה נלחמת באוקראינה, ורצינו לשאול איך אתה מעריך את המצב הנוכחי עד כה. נו, מה, ודאי שזה שמרביצים זה את זה, זה לא טוב, אבל זה שלא נכנסים יותר פנימה, אחד בתוך השני, שמזה יכולים להיות קורבנות גדולים, זה גם כן טוב. ואני מקווה שעוד מעט זה ייגמר. הם צריכים רק למצוא נקודה שכדאי לעצור עליה, כי במלחמה הזאת לא יכול להיות שום הצלחה לאף אחד. אלי לעצור באמצע ולהגיד, אתם לא יכולים לכבוש אותנו, אנחנו לא מסוגלים לגרש אתכם. ומכאן והלאה חוזרים לכל אחד הביתה. אתה לא רואה שמישהו אחד מנצח את השני, מישהו חזק יותר מהשני? לא. אני לא רואה שמישהו מנצח ממש בצורה טכנית, כלכלית, פיננסית, מכל שכן מנצח בצורה של המלחמה הרגילה. לא. ככל שמחריפים היחסים בין רוסיה לאוקראינה, כך גוברת הסכנה שאוקראינה תשיג נשק גרעיני, וגם גדל האיום שהיא תעשה בו שימוש. שר החוץ של רוסיה, סרגי לברוב, אמר שאם תתקיים מלחמת עולם שלישית, היא תכלול נשק גרעיני ותהיה הרסנית. האם העולם, או לפחות כרגע מזרח אירופה, בדרך לשימוש בנשק גרעיני? נו, בסדר. אז זה פשוט הוכחה ברורה שאין לנו ברירה אלא לחנך את כולם לקראת ה... פתרון הנכון, שאנחנו כולנו צריכים לחייב את כולם להתפטר מכל נשק גרעיני שיש לכל מדינה ומדינה. טוב, מי יזרוק את הנשק שלו? נחייב. שאלה קצת יותר כללית, למרות המלחמה באוקראינה, בשבוע הבא צפוי להיחתם הסכם שבו ארצות הברית תוריד את הסנקציות הכלכליות על עשרות אישים ומוסדות באיראן שמעורבים בטרור ובפיתוח טילים, מה שאומר שהיא תחזור מהר מאוד להשארת אורניום ולפיתוח גרעין צבאי. טראמפ כבר צייץ אתמול שאם הסכם הגרעין עובר, ישראל תימחק, ויש מי שכבר אומרים שצריכים להתחיל לארוז. מה דעתך למהלך הזה, העולמי יותר? אני חושב שאנחנו צריכים לגמור עם האיום האיראני בכל מקרה. וזה לא עושים על ידי חשבונות אמריקאיות. אלא חשבון הוא פשוט. האם יש לי מדינה שכל הזמן מאיימת על שכניה בנשק גרעיני שיש לה כן יכולת לפתח את הנשק גרעיני? האם אנחנו נפסיק וזהו. זאת אומרת, נשחרר אותה מכל התקוות לעתיד שיהיה לנשק כזה. זהו. אז איך מחייבים מדינות להפסיק להשתמש בנשק גרעיני או את העולם? לוקחים מהם כל היכולת לפתח אותו. פשוט מאוד. פשוט מאוד. כן. אתה יודע מה עושים עם נגיד פרות, שיש כאלה פרות שהן אוהבות להילחם עם קרניים שלהם. אז חותכים להם קרניים. זה הכל. אותו דבר כאן. ואז טוב לאותה הפרה וטוב לאחרים. ברור. נעבור לנושא הבא שלנו, אנטישמים שמשווים את אוקראינה לעזה. נורמה, בבקשה.
מאז החלה המלחמה באוקראינה יש עלייה חדה ברטוריקה אנטי-ישראלית, אנטישמית ברשתות חברתיות, ומשווה את הסכסוך אוקראינה-רוסיה לזה שבין ישראל ועזה. למשל, כוכב עבר בכדורגל המצרי כתב בטוויטר שצריכים לחשות את ישראל מתחרויות ספורט בינלאומיות, כמו שעושים עם רוסיה, כי אחרת זה מצביע על מוסר כפול. יש גם ישראלים שמאלנים שגם באותה דעה שצריכים לעשות חרם על ישראל, כי היא ככה מתנהגת בצורה לא מוסרית. אז מה אתה חושב על ההתבטאויות האלה? זה לא חדש, הם יכולים להגיד מה שהם רוצים. אנחנו לא נאצים ולא אנטי אף אומה, ואף פעם לא היינו מתחברים, מתנפלים נגד אף אחד, ולכן מה שהם אומרים, הם אומרים מפני שהם צריכים את זה להגיד. סיבות לזה אמיתיות אני לא רואה, שיצעקו כמה שצעקים. אנחנו צריכים כנגד זה להעמיד את שיטת התיקון שלנו וצעדים שאנחנו מיום ליום עושים לקראת התיקון השלם, ואז זה ימחוק אותם מהמפה הכללית העולמית. הכוונה של השאלה הקודמת זה היה לגבי להשחות את ישראל. מה שהם, זה לא חדש. זה לא חדש. מה ההבדל המשמעותי בין שני הקונפליקטים האלה? אני לא יכול להגיד, ודאי שתמיד אפשר להשוות בין פלוס לפלוס ומינוס למינוס, הוא הצורה ההפוכה, שאנחנו כביכול שמתנפלים על עזה, או עזה מתנפלת עלינו, ושם באוקראינה גם כן מה שקורה. אני לא חושב שיש כאן איזושהי השוואה, איזושהי הגבלה, לא נראה לי. לכן צועקים, צועקים כי יש סיבה. וכל היתר זה תלוי כבר איך לכתוב. ועל זה אף אחד לא שם לב. אני לא ממליץ אפילו שתכתבו על זה, כי מי מסתכל על זה בכלל? יש אש ברשתות חברתיות דווקא על הנושאים האלה, להאשים את ישראל, לעשות השוואה. זה דווקא רואים שיש איזו תופעה כזאת שמשתמשים כתירוץ, מה שקורה באוקראינה ורוסיה, לאמירות אנטישמיות ואנטי-ישראליות. תראי, אני הייתי ב... אני יודע את זה, ונפגשתי פה ושם שהייתי בחול עוד מזמן הרוסה, עד כמה ששונאים ומדברים, ואנטישמיות לא צריכה שום הצדקה, כי היא נמצאת בתוך הבני אדם בכוח טבעי. זה כוח הטבעי שהבורא ברא בתוך בני אדם, זה חלק מהאגו הכללי, שהוא שונא את הבורא, ולכן בכל אדם ואדם יש כזה חלק באופי שלו, שהוא שונא את הנקודה שבלב, רצון להשפיע, ולכן כך הוא מתייחס לזה. ואנחנו צריכים להבין את זה, וללמוד מה אנחנו עונים על זה. אבל שזה יעבור, ודאי שלא. שאנחנו נעשה איזשהו פעולות כתוצאה מהם הם הפסיקו לכתוב, הפסיקו לדבר, לצעוק על זה שאנחנו כאלו וכאלו, גם כן זה לא יקרה.
האנטישמיות קיימת אלפי שנה, מאותו הזמן ש... כמו שאומרים, שהר סיני נקרא מפני שיצא סיני לאומות העולם, מאז ועד היום אנחנו מרגישים את הסיני הזאת לעם ישראל, ואין כאן מה לעשות, זה דבר טבעי, הוא נולד יחד עם שיטת התיקון, שאנחנו יצאנו מהמצרים, התפטרנו מפרו, מהיצר הרע, והתחלנו לבנות את עצמנו כיצר הטוב, עד שנכנסנו לדרגה שנקרא כניסה לארץ ישראל, כן? ואחר כך נפלנו שוב בחזרה לקליפה, ושוב עלינו, ושוב נפלנו, ושוב עלינו, וככה זה עד שאנחנו עומדים היום על סף הגאולה, מפני שנעשתה התכללות בין כל הכלי בטוב וברע, ועכשיו אנחנו צריכים כבר להגיע ליום שכולו טוב. רגע, אני רוצה להבין, לגבי ההשוואה עם עזה, אז לא כדאי לכתוב? גם עם ההסבר שאתה אמרת עכשיו? תכתבי, תכתבי, תכתבי. אני מצד אחד אוהב שאת כותבת, אני רואה שאני תמיד גישה כזאת בריאה, רציונלית. תכתבי. תודה רבה. האם אתה חושב שההסברה תעזור או ש... לא. כלפינו רק תגדל ללא קשר לעובדות. את יכולה לא לסיים אפילו משפט. ההסברה לא תעזור לכלום. אבל את תכתבי. בסדר, שאלה אחרונה בנושא. יצא באותה אווירה נגדנו, סקר חדש באנגליה, שגילה ש24% מהמבוגרים בריטים חושבים שישראל מתייחסת לפלסטינאים כמו הנאצים התייחסו ליהודים. בסדר. טוב. יש לך מה להגיד על זה? לא. אני מבין אותם. ומצד השנאה שיש בהם, שהבורא זרה בהם, אני מבין שכך צריך להיות. ואני צריך לעבוד כל הזמן נגד זה. למרות שאני יודע שזה לא יעזור. רק על ידי התיקון שלנו, כשאנחנו נתקרב לבורא, ובמידה שאנחנו הופכים את הרע לטוב, אז במידה הזאת גם כן אנחנו ננטרל את השורש להסינה. תודה רבה. תודה. אני רוצה להמשיך לשאול על סנקציות בעולם הגלובלי. האם מדינות שמטילות סנקציות על מדינות אחרות ייפגעו גם הן בסופו של דבר? הרי זה לא הדדי, זה לא פוגע גם בך שאתה נותן לאחרים סנקציות? כי אתה צריך אותן. אני לא חושב. בשביל מה? מה יש לנו מזה? מה יש לעולם שהוא יצליח לעשות עוד איזה צעצוע? בשביל מה? מה קורה? ואם היינו חיים כמו לפני 200 שנה ולא היו מתקדמים, היו חיים בסוסים ובגלות וכל מיני דברים, מה בוער? אתה תסתכל על החיים שלנו בעוד 200 שנה, אתה תגיד בכלל, הם חיו הם הברברים האלה, בלי טלוויזיה, לא יודע, מכל הקירות שבסלון שלי, ובלי, אני לא יודע מה שבעוד 200 שנה. אני לא חושב שזה גישה בכלל נכונה לעולם. אנחנו צריכים לפתח עולם, האדם מבפנים. אני שואל כזה דבר, אם מדינה או קבוצת מדינות נותנת סנקציות על מדינה או מדינות אחרות, זה לא פוגע גם במדינות עצמן, הרי הם קונים אחד מהשני, זקוקים אחד לשני, מתפרנסים זה מזה. אז פחות שיהיו, דודי, מה הבעיה? אז יהיה פחות טכנולוגיה, פחות כסף, פחות התפתחות, פיתוח,
פחות, פחות, פחות. מה יש? לא היו חיים נורמלי? לכל חוכמי התלמוד וגמרא לא היה להם התפתחות כזאת. ומה יש? הם ידעו פחות מזה? נתפתח בצורה רוחנית, אנחנו נדלג על כל השטויות האלה גשמיות. אוקיי, טלוויזיות ושטויות ומותרות אני מבין, אבל לדוגמה לחם, שלא יהיה למדינות אחרות לחם, בגלל שאין חיטה שרוסיה מייצרת. אז לא יכול... תפסיק להילחם. זה לא תלוי בהתפתחות, זה תלוי בהתפתחות של הלב ומוח. עוד דבר, עוד דבכן, בסופו של דבר זה שהסנקציות על מדינה עצמה, לא רק שהן פוגעות במדינה, גם פוגעות באזרחים, שגם ככה נחנקים. מה הכוח של האזרחים כאן? מה הם יכולים לעשות כנגד? הם לא מרוצים מהממשלה, אבל לממשלה אין ברירה, אלא שהיא חייבת לחשוב איך שהיא בכל זאת משתנה במשהו. זה הפידבק שהוא חייב להיות מהעם לממשלה. האם בעתיד, נגיד בדור האחרון, אוקיי, בחברה מתוקנת יותר, מה יחליף את הסנקציות? מה יהיה באמת הגבלה משמעותית? תהיה הסכמה ישרה, יפה, בין העם לממשלה. כן, שאלה כזאת אחרונה בנושא הזה, מה האנושות צריכה ללמוד מהתלות ההדדית שמתגלה בעולם שלנו? איך היא צריכה לפעול בהתאם לחוק הזה שמתגלה? כלומר, רואים את דרך הסנקציות כרגע, כן? אבל מה האנושות צריכה ללמוד מזה? שאנחנו קשורים זה אל זה, גם ברע וגם בטוב. וצריכים מזה ללמוד הרבה דברים. שכל היחסים בין ה... בני אדם ומדינות, יבשות, עמים, כל זה צריכים עכשיו, בכל זאת, אני מקווה שזה בזכות, כתוצאה מהעבודה שלכם, שאנחנו נוכל להסביר לכל העולם, עד כמה שמה שאנחנו עכשיו עברנו, זה מלמד אותנו, מלמד אותנו לחובת החיבור, בין כולם לכולם. וצריכים כל הזמן לדאוג לחיבור בין העמים ומדינות בצורה הכרחית, יומיומית, לעשות מזה תוכניות ולהשקיע בזה הרבה כמה שאפשר. ואז בצורה כזאת אנחנו לא נגיע לכאלה מלחמות בין המדינות ובכלל במלחמה הגלובלית. שהמלחמה הזאת מספיק טלטלה את האנושות עכשיו, או לפחות חלקים גדולים בעולם, לבוא ולהתחיל לפתוח דף חדש, להתחנך, לעשות שינויים, או שעוד נחזור מהר לשגרה הקודמת? אני חושב שזה לא יעזור כל כך. אם נעבוד על זה חזק, נפרסם ונסביר עד כמה שזה חשוב, חיבור, ולוציא מזה כל המוסר הסכל, יכול להיות שזה יעזור במשהו. אבל בסופו של דבר, האנושות יכולה להתקדם רק מתוך הכרת הרע. האם מספיק הכרת הרע מה שיש כאן? אני לא בטוח. תנסה לעצמך לחשוב איזה הסבר אתה צריך להוסיף לכל אותם הצרות שירגישו אנשים, נגיד בקייף או בחרקוב או שם, בעוד כל מיני מקומות, שאיבדו ילדים קטנים, שחיו בצורה שהיה קור וחוסר מזון וכן הלאה, איך תוכל להסביר להם שחייבים לפתח התקשרות בין בני אדם? זה בעיה גדולה. זאת אומרת, צריכה להיות כאן ממש מערכת חינוכית מאוד לא פשוטה. נורמה, שאלות המשך, בבקשה. כן, לגבי הסנקציות, ארצות הברית ואירופה סגרו את השמיים לחברות מטוסים רוסיות ומאיימים לתפוס ולהשתלט על החשבונות הבנקים והנכסים,
כמו יכטות ודירות של טייקונים רוסים. הטייקונים היהודים הם מהתורמים הגדולים ביותר לארגונים ולמטרות יהודיות, ויש להם השקעות משמעותיות בארץ. איזה השפעה תהיה על מדינת ישראל אם הסנקציות נגד הטייקונים הרוסים יהודים ימשיכו? אני לא חושב, אני לא יודע, אני לא מתעסק בזה, אין לי בזה שום עניין. את מאמינה שאין לי מיליארדים שם ויחטות ואיזשהו אי קטן באמצע קיאנוס ועוד משהו. אני לא מתנגד לזה, אבל אין לי, מה אני אעשה? אז זהו, זה לא נראה לי שאנחנו צריכים להתחשב בזה ולכתוב ולשייך את עצמנו לזה. נראה לי שאסור לתת בכלל לכל הטייקונים בכל המדינות, מה בצרפת יש פחות ובאמריקה ויפן וסין, בכל המדינות העשירות יש כזאת שכבה, שכבת האנשים שככה הם מתנהגים וזה. הרוסים בזה דווקא לא כל כך, זה שהם לא, לא, לא אוהבים להסתיר את זה, לדווקא לשוויץ, זה משהו אחר. אני לא חושב שזה ישתנה. תמיד אנשים שיש להם כסף רוצים לעשות חיים, ושהאחרים מסתכלים עליהם, יש להם איזו הנאה נוספת. בטח. זה האגו של האדם, קנאה, תאווה וכבוד. קנאה, קנאה, כבוד. זה לא יגרום יותר אנטישמיות? למה זה שייך לאנטישמיות? אני לא כל כך מבין. אנטישמיות את יכולה להדביק לכל דבר ודבר. לכל דבר. את יכולה להגיד על כל אחד ואחד. סבא שלו נגיד, אמנם שאף אחד לא יודע. סבא שלו היה יהודי. זה מספיק. אני לא חושב שכאן עניין של רק אנטישמיות. לא. אבל בכל מקום שבעולם, כמה שאנחנו עוד נפתור את קופסת פנדורה, נפתח, וכמה שנגלה, אנחנו תמיד נגלה שבפנים נמצא יהודי. כן. כי חלקם בורחים לארץ. בורחים לארץ, לא חשוב, אבל ככה זה יהיה. אנחנו עוד נגלה הרבה יהודים ששייכים לכל מיני המנגנונים האלה, גם ברוסיה, גם באוקראינה, ובכלל בכל מקום. זה עוד יתגלה. בסדר גמור, תודה. אייטם נוסף, זה לגבי הקורונה והמלחמה. מאז שפרצה המלחמה, פתאום העולם שכח שיש מגפה. מדוע אנשים אומרים שהמלחמה הזאת מדאיגה אותם יותר? כי באמת מדאיגה, מה קורונה יכולה לעשות? כמה מתים מקורונה סך הכל, איזה ביג דיל. כן? אבל מלחמה זה משהו שיותר קרוב, שיכול להגיע לכל אחד, ולכן יותר מדאיגה. למה? חוץ מזה שכבר התרגלנו לקורונה, אם יש לאנשים איזו הרגשה שהקורונה מקור, המקור שלה בטבע, ואין אפשרות לשלוט בה, לעומת מלחמה כזאת שתלוי מה יקרה ברצון של בני אדם. כן. אין לי מה להוסיף, מותק. השאלה האחרונה לגבי זה, האם זה אומר שהמכות שאנחנו מקבלים, אנחנו רואים שזה מכות גלובליות, זה מכות יותר מתוחכמות, יותר מיוחדות? המכות יהיו הרבה יותר מורכבות, שאי אפשר לפתור את המכה על ידי איזה פעולה בסגנון מסוים, כזהו, כזה וזהו.
אלא הכל יהיה מורכב מאוד בפנים, ושייך בבת אחת להרבה מאוד הבחנות שביחסים בין בני אדם. זה אני רואה. ולכן לא יעזור סתם סנקציות לעשות משהו. אנחנו נצטרך כאן לעשות איזה combination, no? חיבור מיוחד בין כל מיני השפעות. טוב, מספיק דודי? יש לנו עוד נושאים. אתה רוצה שנסיים? נו, בוא עוד כמה דקות. חיים, נלך על הנושא? אפשר לנסות. כן, אז בסדר, אז נעבור לנושא הבא והאחרון שלנו, על דלקי מאובנים, אנרגיה מתחדשת ורכבים חשמליים, בבקשה. אוקיי, כן, באמת נושא אחר לגמרי. הוויכוח סביב יעילותם של רכבים חשמליים במניעת זיהום רק הולך ומחריף. כי מצד אחד טוענים שוללי הטכנולוגיה, שייצור רכבים חשמליים גורם זיהום אוויר עצום בשלב הייצור, במיוחד בזמן ייצור הסוללות. הם גם טוענים שהמתכות הנדירות והיקרות שנדרשות לייצור הסוללות גורמות להידלדלות במשאבי כדור הארץ, ויש טענות על עבדות וניצול ילדים במכרות שבהם קוראים את המתכות. מצד שני, אומרים התומכים ברכבים חשמליים, השאלה לא צריכה להיות האם רכבים חשמליים מזהמים או מזיקים לסביבה, אלא כמה הם מזיקים ומזהמים בהשוואה לרכבים שמונעים במנועי בערה פנימית, כמו היום. המצדדים ברכבים חשמליים טוענים שהם מזהמים ומזיקים פחות, שככל שהטכנולוגיה תשתפר, הם יהיו יותר יעילים ונקיים, ולכן כדאי לעבור לרכבים חשמליים. אבל מצד שני, גם מנועי בערה פנימית הולכים ומשתפרים, אז הוויכוח בעינו עומד. רכבים חשמליים זה רק היבט אחד של המגמה הזאת של איכות הסביבה ולשמור על כדור הארץ וכו. אתה חושב שחשוב באמת להשקיע מאמצים בשימור כדור הארץ ובאיכות הסביבה? אני חושב שעתיד הוא קשור ותלוי עד כמה שאנחנו נעבוד מהבית בלי לצאת מהבית. וזה תלוי בטכנולוגיות ועד כמה שאנחנו באמת נפתח כל הייצור, פסי הייצור שלנו ההכרחיים שהם יהיו מתוך הבית. וכל היתר, נו, אז מעין ברירה שאדם יצא שם פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. זה מה שאני מתכוון. זה מה שאני רואה בעתיד. ולא סתם שייצאו אנשים מכל מיני ביתים שלהם, וייסעו נגיד ב-40-60 רכבים לאיזה משרד, וישבו שם כל היום, ויחזרו בלילה גם כן שוב הביתה. אמהות יהיו בבית, ויעבדו מתוך הבית קצת, וגברים גם כן יכולים לשבת בבית, חוץ מאלו שעובדים על מחרטות. שגם לזה אנחנו צריכים לעשות מאמץ לספק להם עבודה ב-long distance, no, על ידי מרחק. זה הכל. אני בזה רואה את העולם. אני רואה את העולם שאנחנו יושבים כמו שישבנו לפני 2,000-3,000 שנה, שכל אחד האדם יושב בפתח ביתו, וככה הוא עובר את החיים שלו, עם הספר, עם הסידור, עם החברים שלו, וכך לומדים ונהנים מהחיים. ויש לידו מים, ובריכה, וגן, והוא רואה את עצמו ואת הילדים שלו ונכדיו שלו, וכך קודמים. אני לא כל כך מבין את זה, כי גם בעבר, אמנם אנשים לא נסעו לעבודה, אבל עדיין הם היו צריכים לעבוד איפשהו, היה מישהו שהיה נפח, אז היה צריך ללכת לבית המלאכה ולעבוד שם, מישהו אחר עשה נעליים, היה צריך ללכת לסנדלריה, הם לא עבדו בתוך הבית, והם בטח לא ישבו כל היום
ולא עשו כלום, הם עבדו לפרנסתם, מישהו אחר היה רואה צון, אז הוא יצא עם העדר למראה, זאת אומרת, אנשים כן עבדו, אז לא... גם עכשיו? אני לא אומר שעכשיו הם לא יעבדו, רק בצורה כזאת שלא יתרוצצו. אני עכשיו צריך לצאת למקום שם, לבית חולים השמיר. אז אני יודע שאני אצטרך לנסוע שעה, אחר כך לחזור משך שעה, להיות שם שעתיים, וככה זה עובר אצלי יום שלם. נו. אבל זה אין לך ברירה, כי זה בריאות, אתה צריך לנסוע לרופא ולעשות טיפול. זה לא נכון, כי הם יכולים לעשות בכל זאת כל הטיפולים האלה, גם כן במרחק. אנחנו, תראה כמה אנשים נוסעים למקומות עבודה, כדי לשבת שם ולעבוד, והיו יכולים לעשות את זה מהבית. בלי לקנות עוד אוטו, וזיהום אוויר, וילדים בלי אמא, ואז צריכים לקחת גננת שם או מישהו שם, ואז לעבוד כדי לשלם לה, וככה זה... על ידי זה אנחנו נשארים עניים ומשלמים רק מיסים גדולים ומשכורת לאנשים זרים. זה מעניין, אז אתה אומר בעצם שהפתרון לבעיות האלה של איכות הסביבה זה לא בטכנולוגיות אלא בזה שאנשים או בפיתוח טכנולוגיות שאפשרו לאנשים לעבוד מהבית, כלומר שינוי שוק העבודה. זה הפתרון לבעיות האקלים, האיכות הסביבה. בעיקר, אם אנחנו נסדר את העבודה שלנו, שהיא תהיה מהבית, אני חושב, אנחנו נחזיר הורים לילדים, או לפחות אמהות לילדים, והרבה יהיה פחות זיהום אוויר, הרבה פחות לחץ בכבישים, ובכלל, אנחנו נוכל לחסוך המון המון כסף, וכוח, ובעיות, וצער, ותאונות, ומה לא. יפה, זה מקורי, תודה. תודה רב, זהו, רק שלחתי לך למייל, לגבי היום, נקווה שאולי תוכל להצטרף אלינו לתפילה עולמית משותפת, בשלוש עד שלוש וחצי, ובשעה וחצי עד שמונה בערב, שעון ישראל. יש לי דודי. על המצב, כן, על המצב באוקראינה, נעלה תפילה עולמית משותפת, למלחמה בכלל. לא, משלוש עד שלוש וחצי אני ודאי שלא יוכל, אבל משבע וחצי עד שמונה, זה אני כנראה שיוכל. יפה מאוד. בסדר, תמסור דש לכולם. טוב, תודה רב, תודה. ביי ביי.